שישה שבועות אחרי הלידה של אביגיל, הילדה החמישית שלנו, התחלתי לצלם את הסרט. שישה שבועות אחרי הלידה, אני עדיין טמאה. אתה לא יכול לגעת בי, אף לא בכף ידי. ואישה, כי תהיה זוות דם, וכל הנוגע בה יטמא. התורה לא מדברת רק על דם הלידה. התורה מדברת גם על דם המחזור. בכל חודש, עד שיפסק הדם, עד שתיפסק הטומאה, אני אסורה. אלפיים שנה נשים הולכות למקווה. מקיימות את פולחן הטהרה. אלפיים שנה קשר של שתיקה. תמיד בלילה, בחושך, לא להיראות.